שלום רב לתלמידי איזיווי. כעת נפתור את שאלה מספר 8 במבחן יולי 2024 בפרק השני של האנגלית בבחינה. ודבר ראשון, נתרגם את המשפט שאותו אנחנו צריכים להשלים. המאפיין הכי, מילה שאנחנו צריכים להשלים, של המקדש באתונה בחלק הדרומי שלו, מציג שש דמויות נשיות מפוסלות. ואנחנו צריכים בעצם לכתוב את פורט המאפיין הנכון ביותר של המאפיין. עושים פורט שמתואר. Reciprocal זה החד-הדי. Negligent זה רשלני. Adverse זה שלילי. סטרייקינג זה בולט, מרשים. אנחנו בעצם צריכים לבחור את המאפיין הנכון ביותר, והדבר הראשון שקופץ לעין הוא מילה סטרייקינג, שהיא התשובה הנכונה. בעצם הדבר שמכשיל אותנו בשאלה הזאת היא אוצר המילים הגבוה שמוצג לנו. זה לא אחד, בגלל שאין פה הדדיות. negligent וadverse אלה שני פעלים שליליים. וסטרייקינג הוא המאפיין החיובי היחיד פה, ולכן התשובה הנכונה היא 4, סטרייקינג. תודה רבה.